בא הרמב״ם בפרק הזה, הוא בא להמשיך מה שלמדנו בפרק ב'. מה ראינו בפרק ב'? ראינו שחטאו של אדם הוריד את האדם מההכרה בין אמת לשקר לטוב ורע. זאת אומרת שבן אדם מופעל על ידי יצרים ורגשות וקשה לו לתפוס את האמת. אחר כך ראינו שמשה רבינו היה כן מסוגל לתפוס את האמת וכו', לכן אנחנו צריכים, זה המטרה שלנו, ללכת ולהגיע למטרה הזו. בפרק זה הוא בא למי שלומד מורה נבוכים. זאת אומרת, אתם רוצים לדבר על אלוקה, אתם רוצים לדבר על הדברים הכי עמוקים. תדעו לכם שאם אתם רוצים לדבר על זה, אתם צריכים להיות אנשים שהתנתקו מטוב לרע ולחזור לאמת ושקר. הוא לא משתמש בביטויים האלה, אבל זו הכוונה שלו. אז הוא מדבר בהתחלה כאשר החל ראש הפילוסופי עם הכוונה לאריסטו לחקור על דעות דברים עמוקים מאוד ולהביא עליהם ראיות. כמה מתוך הנסלות דברים שעניינם שאם נראו למען בספריו לייחס לו חוצפו רזות נצר, דברים שבהם הוא בוקר, יש להגיד מה אתה מדבר על דברים אלוהיים, או שהוא מתפרס לדבר על מה שאינו יודע, נראו לו לייחס לו שהוא משתדל ומתאמס להעמיד ולקנות אמונות אמיתיות כפי יכולת האדם. אני יודע שאני לא יכול להבין את הכל, אבל אני משתדל. כן אמרנו, תיזהרו שאתם רוצים ללמוד את הדברים הכי פנימיים, שלא יתפרד אל הגדול והנכבד הזה לאלתר, להבין אלוקים, מה זה אלוקים, מי זה אלוקים, איך הוא בורא את העולם, איך הוא משגיח, מבלי שיגיל את עצמו בחוכמות ובמדעים, לתקן את מידותיו תיקון אמיתי. זאת אומרת, כמו שאמרנו בהקדמה, שלא יימשך אחרי היצרים, וימית את אבותיו ותשוקתו והדמיוניות. זה שהוא יהיה אדם שמתקרב להיות כמלאך. כאשר הוא ישיג הנחות אמיתיות, ודאיות, וידע אותם, וידע את חוקי ההיקש, ובת הרעיות, את חוקי ההיגיון, איך לומדים, וידע את הדרכים להישמע מעטויותיו של הדת, אזי ייגש לחקור בעניין זה. צריך שאדם חקר דברים אחרים, למד דברים אחרים, למד איך לומדים, איך מתעמקים, מה זה ההיגיון, כי אחרת הוא יוכל להגיע לדרכים מאוד מסוכנות. ואל יחליט על פי דעה הראשונה עולה על ליבו, ואל יפליג משאבותם מלכתחילה, יאמץ אותם להשיג את אלוהה, אלו תהיה בו ענבה. צריך שאתה מתעסק בזה, אתה צריך להיות ענב, וייצא, ויעמוד, ויתרומם לאט לאט. על עניין זה נאמר, זה פירוש מאוד מאוד יפה. בפרשת שמות אנחנו רואים שמשה רבינו כתוב ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אלוהים. אחר כך כתוב על משה רבינו, אנחנו ראינו את זה כבר לפני כן, ותמונת השם יביט. בזכות זה שהיה לו את הענווה להבין שאי אפשר להשיג את הכל, הוא זכה להשיג מה שאף אחד אחר לא יוכל להשיג. בנוסף למה שפשט הכתוב מורה עליו, דהיינו יראתו מהביט אל האור המתגלה, לא שהעיניים ישיגו את אלוהה, ודאי שזה לא מדובר על משהו פיזי, נעלהו עליונות רבה מכל מגרה, הוא עליו השלום זכה לשבח עליה, והוא השפיע איתלה, השפיע עליו מחסדו וטובו, עד כדי שהייתה חובה לומר עליו לבסוף, ותמונת השם יביא. עכשיו יש פה דברים מאוד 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 חשובים בהבנת הנבואה שגלומים פה בדברי הרמב״ם. יש בהלכות יסודי התורה, רמב״ם מדבר על הנבואה. אפשר להבין את הרמב״ם בצורה לא נכונה. אפשר להבין את הרמב״ם שהנבואה מה זה? זה מדרגה שאדם מגיע אליה. אדם לומד ומתעמק ומתנתק מהגוף שלו, אז הוא מגיע למדרגה ומיד מתנבא. זה ביטוי כזו נמצא ברמב״ם. ואז יש מבינים את זה לא נכון. שלפי הרמב״ם זה מדרגה שכלית שאדם מגיע. אם אדם מגיע אז יש לו נבואה. לא כך. אתם רואים מה שכותב פה על משה רבינו. הוא היה ענב, לא רצה להסתכל. היה לו ענב. ידע שלא יכול להבין את הכל. אז מה הוא קיבל?
הוא קיבל מתנה מאלוקים. זכה לשבח על כך. על כך זה שהוא לא רצה להביא, קיבל שבח. הוא התפללי ישפיע עליו מחסבו וטובו, עד כדי שהייתה חובה לומר עליו בסוף, ותמועת השם יביט. את חכמים זל ציינו, הוא מביא פה, הוא משתמש במדרשים הרבה הרבה, כי זה גמול על כי יסתיר פניו בהתחלה מהביט אלוהים. ויסתר פניו, יסתר את פניו מהביט אלוהים, משה פניו, כי הרי מהביט אלוהים, הוא זכה בזכות פניו הזו, תמועת השם יביט. עכשיו, הוא מביא גם פסוק שכבר ראינו בפרק קודם, על הצילי בני ישראל, שראו את אלוהים. מה כתוב בפסוק בהמשך? ויאכלו וישתו. זאת אומרת, מסביר לנו הרמב״ם, תדעו לכם, יש מחלוקת גדולה בפרשנים. מה האנשים האלה עשו? יש פרשנים אומרים שזאת הייתה עבירה. הסתכלו בלב גסה. הסתכלו מתוך אכילה ושתייה. במילים אחרות, הסתכלו על הדברים הפנימיים בלי שהצליחו להתנתק מהיצרים החומריים שלהם. וכשאתה נמצא, אומר לנו הרמב״ם, במצב, לא במצב דומה למלאך, אבל במצב כמו אדם, אתה חכם מאוד, אתה מסוגל להבין הרבה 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 דברים, אבל לא מתוך קדושה. אם זה לא מתוך קדושה, אתה נופל. והוא פה ממש, אלה שבשגתם לא הייתה שלמה. לכן אמר עליהם, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמן אותו. הוא מסביר במקום אחר, הרמב״ם, אנחנו נראה פרק כ"ח, מה זה לתחת רגליו, זה היסוד. הם הצליחו לראות את היסוד, זה כבר הרבה דברים. ולא אמר רק ויראו את אלוהי ישראל, מפני שהדברים לא נאמרו, להטיל דופי בריאתם, ולא לתאר כיצד ראו. הוא בא איפה להטיל דופי בצורה בריאתם, הכל הגשמות הכל הבא, שאותה חיבה התפרצותם, טרם הגיעו לשלמות, והוא ראויים לכליה. אומר אותו דבר, לפי דעתו, לפי דעת הרמב״ם, יש פה הסבר גם כן על חטא נדב ואביהו. חטא נדב ואביהו, אנחנו מבינים שהם הקריבו קורבן שלא ציוו עליהם. להסביר הרמב״ם, זה כל זה, זה לא זה. הבעיה היא שרצו להציץ בדברים פנימיים כשעדיין לא הגיעו למדרגה המספיקה. זאת אומרת, אומר הרמב״ם, אדם רגיל, שעדיין האכילה והשתייה והדברים הגופניים חשובים לו, לא עושה את זה, רק המינימום הנצרך לקיום הגוף. אדם כזה, אז הוא אדם, הוא עדיין, איך קוראים לזה, הוא עדיין מושפע מחטאו של אדם הראשון, שהוריד את האדם מעמק שקר לטוב ורע. אדם כזה אינו ראוי להיכנס בדברים הפנימיים האלו. וכן, אז משה עליו השלום דיבר עליהם סניגוריה, וגן עליהם באותו יום. אשי אומר שלא רצה לשים עוול ביום קדוש כזה, ולכן נתרא עוד שם עד שנשרפו בתברה, ונשרפו נדב ואביהו באוהל מועד, על פי מה שנמסר במסורת האמיתית. ואת הכל הוא משתמש על כל המדרשים ומסביר אותם בצורה מאוד מאוד עמוקה. והן, יש דבר מאוד מאוד חשוב, אתה לא יכול לדעת את הכל. אתה יכול להבין חלק מהדברים, אתה יכול להתקרב קצת, טיפה טיפה, ואתה רוצה להיכנס בעומק של הסודות, של הפרדס, אתה צריך להיות אדם מושלם, או נגיד אדם שנפרד מקוראים להם מיצרי הגוף. ואם כך לגבי אלה, על אחת כמה וכמה לגבינו, אנו השפילים, מה שיותר שפל ממנו, שראו לנו לכוון ולעסוק בשלמת ההכנות ולימוד הנחות הקודמות המותרות את ההשגה מטומאתה, כמו מן הטעויות. ואז נפנה להביא את נוכחות הקדושה האלוהית. זאת אומרת, אנחנו רוצים ללמוד את הדברים האלו, תדעו לכם שאי אפשר לנתק את זה מעולם של מוסר, מעולם של התנהגות טובה.
יש פה חשיבות עצומה בדברים של, של הרמב״ם פה, שאומר שאי אפשר להפריד בין השכל למוסר. זה מסר מאוד חשוב, כי דווקא בפילוסופים הגויים יש שני דברים. אתה יכול להיות פילוסוף גדול ולהיות מושחת גדול. אצלנו זה אי אפשר. אז חכמי, אם אדם מושחת, אתם לא לומדים את התורה שלו. את החכמים הגדולים הם אנשים שלמים בהתנהגותם. ואומר לנו הרמב״ם שזה תנאי. אז אף על פי זה שוב מעניין ועושה לנו פה ככה סתירה מיני ובין. בהתחלה הוא מביא לנו את אריסטו בקטע הראשון, אבל לבסוף הוא מתרחק ממנו. אז אריסטו, מה שהוא אמר שאדם צריך להתנתק מצד הגופני, זה היה כדי שהשכל שלו יוכל לפעול. אצל הרמב״ם זה אותו דבר, צריך גם כן להתנתק מהגופני, אבל לא כדי שהשכל יוכל לפעול, אלא כדי שיוכל לזכות מאיזשהו הערה שיבוא מלמעלה. זאת אומרת, אצל הרמב״ם יש חיבור, אצל אריסטו אין חיבור, שזה הבדל גדול מאוד בין יהדות לפילוסופיה. פילוסופיה הדברים שכלתיים, ובתורה הם גם, יש להם גם איזשהו צד מוסרי. אריסטו זה היה יווני? מה הוא היה? היה יווני, כן, היה גדול הפילוסוף, והרמב״ם יש לו כבוד גדול לחוכמה שלו. הוא גם לימד דרכי היגיון, מה שאני אומר לזה פה, שהדברים שכמעט לא לומדים היום. אין איך לחשוב, איך לעשות היגיון, איך ללמוד דבר מתור דבר. כל הדברים האלה נמצאים גם אצלו. אנחנו פה רואים דבר שנמצא ברמב״ם במקומות אחרים. יש פה תמיד שאלה, הרמב״ם, איך הוא רואה את החיבור בין גוף ונשמה. יש דברים סותרים. יש מקומות שמשמע שאדם צריך ללכת בדרך הממוצע, ובמקומות אחרים שהוא כותב, לדוגמה, על היחס בין איש לאישה, בהלכות דעות, שהסתם יעשה את זה רק כשיש לו איזשהו צורך ששום דבר לא יכול לעצור אותו, כי לעשות מזה יותר זה, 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 זה לא טוב. ובהלכות איסורי ביאה, הוא לא אומר לנו את זה, כל אדם שרוצה לעשות עם אשתו יעשה כמו שכתוב בגמר. אז מה העניין? זה לא כל אדם. וזה לאנשים הגדולים והחכמים שיכולים להיכנס בפרנס. הוא פסיכולוג, הוא מבין שלא כל אחד ואחד יכול לנהוג כאנשים האלה, כצדיק וכחסיד. אבל עם כל זה, אומר הצדיק והחסיד, זה הוא שמתנתק מעולם החומר. ובזה יש הבדל מאוד מאוד גדול בין עולם המחשבה של הקבלה, איך שהוא מבין אותו הרבי יהודה הלוי או הרב קוק, כמו שאנחנו ראינו בשיעור בשבת, שהוא רואה ש... ודאי, כולם מסכימים שלא להיות מכורים לגוף. והגוף עצמו הוא גם אלוקי, הוא לא דווקא מסך שמנע אדם להתקרב לאלוקי. אז זה מעניין פה, זה פה שתי עולמות שאנחנו רואים פה, מה שהרמב״ם כותב, לעומת מה שהכוזרי כותב. הכוזרי כותב שהחסיד לא מואס בזה העולם. כאילו הרמב״ם כותב שאדם החסיד הוא מואס בעולם, הוא בעולמים, בעולמות עליונים מאוד. אבל חשוב מאוד, אני חושב, מבחינתנו, שני דברים לקחת מבחינה מוסרית בדברים של הרמב״ם. אדם צריך... מה? החסיד לא מואס בעולם, זה הרב קוק בפרק, לא הרב קוק, הכוזרי במאמר שלישי. תחילת מאמר שלישי. זה באמת עולם שונה, נדבר עוד על ההבדלים. הרמב״ם לא הגיע לרמות גבוהות של נבואה, של קבלה, של... הוא חושב שכן. הוא חושב שהספר הזה, ספר כוזרי, ספר מורה נבוכים, זה ספר מאוד מאוד גבוה, שהוא מדבר על הדברים הכי גבוהים. זה
זה מה שהוא קורא לזה פרדס, מלכות יסוד לתורה. שאתה מדבר על האלוקים, אתה מדבר על הבריאה, אתה מדבר על ההשגחה, אתה מדבר על איך הקשר של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז הוא בסוף אומר, אתה יודע, אנשים שלא מבינים את זה, זה לא נורא. אם ירשה לאדם וירצה שלא להגיע לאותה דרגה, שאנחנו מצפים ממנו שידרומם אליה, לפרש את הביטויים האלה שבאו מן הזה כמורים על השגות קושיות של אורות נבראים, בין אם הללו מלאכים עם דברים אחרים, בכך נזק. כן. אנחנו אמרנו מה זה תמונת אלוהים מבית, שזה השגה, שזה לא... מי שלא רוצה להבין ככה, לא נורא, זה לא לכולם מה שאני מדבר פה. כן. אז לפי דעתו, הוא כותב דברים שהם מאוד מאוד גבוהים. זה מאוד מאוד גבוהים, זה שונה מההצגה של, דרכים אחרות. אבל זה לא אומר שזה לא דברים מאוד מאוד עמוקים, מאוד מאוד פנימיים. זהו, אנחנו בשביל היום. הרב, אני... דיברנו על נדב ואביהו. כן. איפה זה? ונשרפו נדב ואביהו בעול מועד על פי מה שנמסר במסורת האמיתית. מסורת האמיתית זה הכוונה מה שקוראים לדבר פרחים למורים התורה. כן, זה לא כתוב בתורה, זה בתורה, זה במדרשים. מה זה המסורת האמיתית? זה מדרשים. מדרשים? כן, מדרשים, כן. זה מדרשים שממנו הוא למד את הדבר הזה. בספר עצמו הוא מביא מה המדרש, איפה המדרש. רבי חנין מנקה שנותה קודם זוכר לדעת את ישראל.